סבבה, לי בבית מלון. אם אתם שואלים למה אני אדום, אז עברתי את עצמי, לא יודע למה חשבתי ככה. תסתכלו, זה בית מלון פסיכי. עכשיו אני מראה לכם. תסתכלו, זה הלובי, תסתכלו איזה ענק הוא. ויש פה סבבות בכל מקום, יש פה חדר להופעות, יש פה מלא יין. ויש איזה 7 מקומות, משהו כזה, אולי 12. הנה הבימה ללכת לחדר אוכל. תסתכלו איזה מקום גדול, יש גם בריכה מחוממת בחוץ, למרות שזה קר. הנה שם יש חדר אוכל. אני אומר לכם, זה מטורף. אבל עשיתי את הטעות הכי גדולה שלי. הנה אתם רואים איזה מלון ענק. שימו לב, ויש עוד מלא קומות. שימו לב. אני אראה לכם שם. ופה אני הולך, שם זה הכניסה. שם. פה יש מעלית, בכל כמעט מקום יש מעלית. הנה שם. פה זה הכניסה לחדר אוכל. פה זה גם לובי. והנה, פה אפשר לצאת להיכנס. פה זה חדר אוכל, נגיד.